לפני 20 שנה ו-30 שנה לא היה מזגן. וואלה, היית מרגיש נעים. תראו את היום. היום מזגן באוטו ואתה מבושל. ומה אתה חושב? למה זה באמת? כי אתה משתמש בפליטת גז יותר מפעם? נכון. אבל אתה חושב שזו הסיבה שהקדוש ברוך הוא מחמם או מקרר, פולט עלינו חום שמבשל, או מפיל עלינו גשם בשיא הקיץ שאנשים טובים? תראו בפרשת נוח מה כותב רש"י. שמגיעים מצבים בטבע, כמו התחממות יתר, או שיטפונות, או מבול, או גשם בקיץ, פתאום חורף בקיץ, וקיץ בחורף, זה לא בגלל פליטות CO וחמצן דו פחממו פיצי פצי. זה הכל בגלל האבונות של האנשים. בדור המבול עשינו אבונות וחטאנו ופשענו. ועשינו אבונות של הוא והוא, היא והיא. ונראתה השמש. והקדוש ברוך הוא הטביע את כל העולם. כשאנחנו עושים אבונות, אנחנו מחממים את הקדוש ברוך הוא עלינו, או מקררים אותו כלפינו. שלא תחשבו שזה איזו התחממות כזו או אחרת, האבונות שלנו חיממו אותנו, רבותיי. לפני 100 שנה שהיה מזג האוויר טוב, ו-50 שנה, ו-20 ו-30 שנה, עוד היו בילויים נורמליים. עוד היה מזג האוויר נורמלי, תראו את היום. חיממנו את הקדוש ברוך הוא עלינו. הרתחנו את הקדוש ברוך הוא עלינו. עם המעשים שעשו ממש בתקופת נוח. הולכים זה וזה, היא והיא, הוא והוא. איזה טיפשות, איזה טיפשות. הרי כל החוטא, אומרת הגמרא, פוגע בעצמו, פוגע באלוקיו, פוגע בהוריו שהביאו אותו לעולם והולידו אותו, ופוגע בילדיו שיצאו מזרעו ומזרע זרעו. אז למי התאבת בעבירה שלך? אם רק היינו יודעים מה זה חטא, היינו מפחדים לחטוא אותו. אם היינו מבינים איזה אסונות אנחנו עושים בכל חטא שלנו, היינו מפחדים לעבור אותו. אתם רואים לאן המדינה הולכת. אין בה מוסריות, אין בה ערכים, אין בה דרך ארץ שכבר אין דרך, וכבר אין ארץ. המדינה הולכת למקום החשוך ביותר, השורף ביותר, בין תלבבות ובין תנפשות. עוד זן ועוד זן ועוד זן ועוד זן. היום קוראים לו דלתא, מחר ימצאו לו שם אחר. וזה הולך ומחמיר ומחמיר, ועוד זן ועוד זן, וכל מיני זנים מהונדסים. עד שאתם תראו שנגיע למצב שלא נצא מהבתים. עד שמי שידבק, כמו שאומר, כבר מהראשונים שלנו אומרים. זה לא עכשיו אמרו, זה לפני 300 שנה כתבו. שתבוא מגפה בעולם בתקופת גוג ומגוג. שיפלו אנשים רגע אחרי שידבקו, הוא נדבק אחרי 2 דקות, הוא נופל. את זה ואני כתבתי, תראו בספרים שלנו. תבוא מגפה בעולם, היום יש לנו עוד איזה כמה ימים, 5 ימים, 10 ימים להתכונן. תבוא מגפה, שאתה תראה שהמגפה הזאת, אתה תבוא לבן אדם, תתקרב לידו, אתה תדבק אחרי 2 דקות, אתה נופל. כמה אני צועק לאנשים, תתעוררו. יום אחד נצטרך את הקדוש ברוך הוא. ואם אנחנו נאחר את הרכבת, יום אחד שנקרא לו, הוא לא יענה לנו. כי ביום שהוא קרא לנו לבוא אליו, לא באנו. אלול זה לא עוד חודש. זה החודש הכי קריטי לעם ישראל. אלול זה רגע לפני שאנחנו נכתבים בספר. כל אחד רוצה להיכתב בספר טוב. כל אחד רוצה להיחתם בספר טוב. זה הזמן להתכונן למה יכתבו אותנו. זה הזמן לשוב לאבא שבשמיים. זה הזמן לעשות תשובה. תתחזקו. כולם יכולים להשתנות. אין אחד שלא יכול להשתנות. נירון קיסר, אומרת הגמרא, רצה לבוא לכבוש את ירושלים, לשרוף את ירושלים. פתאום הוא נזכר, הוא אמר, וואי, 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 יש הקדוש ברוך הוא בשמיים. אם אני אגע לו בדברים שלו, בילדים שלו, במקומות שלו, הוא ישרוף אותי. אמר נירון קיסר, אני יודע, קיסר,
זה תחשוב, הרמטכ"ל של הגויים בא לשרוף את ירושלים. אומרת הגמרא, אמר נירון קיסר, טוב, אם צריך להישרף זה יישרף, למה שאני אשרוף? אם צריך להישרף זה יישרף, למה אני אשרוף? אם זה צריך להישרף כי הם מתנהגים לא יפה, הקדוש ברוך הוא ישרוף אותם, למה אני צריך לקחת את המושכות לידיים? נירון קיסר! זה קיסר רומי שרצה לפרק את העם היהודי, לשרוף את ירושלים עם כל מי שהיה גר בו. חזר בו ברגע האחרון. אמר, מה אני צריך להיכנס לזה? זה מה שבינם לבין השם זה בינם לבין השם. חזר בו. אומרת הגמרא, ברח, התגייר, אחרי שברח והתגייר, עשה תשובה שלמה. אתם יודעים מי נולד ממנו? מי עושה ניסים בישראל? מי נקרא בעל הנס? רבי מאיר בעל הנס. זה יצא מזרעו של נירון קיסר. אומרת הגמרא, תראה עד איפה, ערכה של תשובה. של מי? של מי ששנא את ישראל, היה גוי, התגייר, עשה תשובה, תראה מה יצא ממנו. רבי מאיר בעל הנס. מזה אתה מפחד? להגיד את המילה תשובה? תהיה גאה להגיד, אני חוזר בתשובה, אני מחזיר בתשובה, אני חוזר בתשובה, אני רוצה לחזור בתשובה. תהיה גאה בזה. אין יותר גאה מזה בעולם. אתם יודעים, כל תפילה, את העמידה שאתם מתפעלים, יש תפילה אחת שאתם לא שמים לב מה השם רוצה בה. יש ברכה אחת שהשם בקש, תנו לי אותה. אתם רוצים רפואה, רוצים פרנסה, רוצים חיים, רוצים ישועה, רוצים הכל אתם רוצים, אני אתן לכם. רק תנו לי מה אני רוצה. כי השם מבקש פעם אחת, אני רוצה משהו לעצמי. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם. הרוצה בתשובה. הוא רוצה שנחזור בתשובה. הוא רוצה שנשוב אליו. שנגיד, רבה, די, חתנו מספיק, אמינו, די. חלס, חלס, אין כוח יותר, לא רוצים יותר. הרי זה פוגע בך, זה גם פוגע בנו. למה? זה פוגע בשנינו, למה עושים את זה? אל תתביישו בזה. תהיו גאים בזה, זה חודש אלול, זה הזמן הכי נכון לזה. החודש הזה לא הובטחו ספרים של תשובה. תראו את הערך של התשובה. מה זוכה בעל תשובה? מה זוכה אדם שחוזר בתשובה? מה זוכה אחד שמחזיר בתשובה? מה זוכה אחד שתומך תמיכה במקום שמחזיר בתשובה? כמה זה ערך עליון של הקדוש ברוך הוא? לכולנו יש תשובה. אין אבא שלא רוצה את הבן שלו בחזרה. זה השנה קריטית לעם ישראל. השנה הזו, זו שנה אחת הקריטיות. לקדוש ברוך הוא יש זמן זריעה, יש זמן קצירה. עכשיו חודש אלול, בזמן שאנחנו מתבשלים והפירות אוכלים אותם, אנחנו בתקופה של זורים בשביל לקצור. ימי אלול, ימים של לעשות למען הקודשה בריחו. זה הימים שמסוגלים ביותר לעשות למען מי שאמר והיה עולם. אבל לא פחות אומרת הגמרא למעננו. אומרת התורה, מסוגלים ימים אלה לפתוח את ליבותם של ישראל. כי כך נקראים הם, ימי סליחות וימי כפרות וימי מחילת אבונות ישראל. זו הזדמנות לחזור אליו. זה חודש אלול. ואם הקדוש ברוך הוא קרא לך, תבוא רוץ אליו. יש זמן לכל דבר בחיים, והזמן הטוב ביותר לשוב בתשובה ולהתקרב למי שאמר והיה עולם, הזמן הזה מכל השנה זה חודש אלול. רק תבוא אליי. זה הזמן להגיד לבורא עולם, אבא, קבל אותנו, קבל את התפילות שלנו, קבל את הזעקה שלנו. כמה צריך להוקיר את זה? כשאתה מצטער על ההבנות שלך. אומר אבי הקדוש, זאת תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד. כי בחודש הזה, הקדוש ברוך הוא יכפר לנו על כל אבונותינו ועל כל פשענו, אם נשוב אליו באמת. ובזכות החודש הזה ניכתב וניחתם לחיים טובים ולשלום, אמן ואמן.